היי, אז היום הווידאו יהיה על נושא שנתבקשתי לדבר עליו לפני די הרבה זמן. אני לא אגיד כמה, כי אני קצת מתביישת. אני מזהירה מראש, אני מאוד עייפה, אז יש מצב שהסרטון הזה יהיה ארוך בניגוד לסרטים קודמים. זה הולך להיות על השלכות של אבחון מאוחר. אז לפני שנכנסת ממש לעובי הקורה, אז בעצם יש לנו איזה שהם שני שלבים בחיים שאנחנו יכולים להבין שיש לנו הפרעת קשב וריכוז. אני לפחות מחלקת את זה לשני מקרים. מקרה אחד זה שאלה שמאובחנים שהקושי התגלה רק בתקופת הפסיכומטרי אוניברסיטה, ויש כאלה שמגלים שיש להם הפרעת קשב וריכוז עם הילדים שלהם. זאת אומרת שהבן או הבת נמצאים ביסודי, אז הם אומרים וואו, הבן שלי מאובחן עם הפרעת קשב וריכוז, אולי גם לי יש. זה גנטי. זה באמת יכול להיות. אני מדברת על שתי תקופות שיכול לעבור ביניהם הרבה מאוד זמן. קצת הסתבכתי עם עצמי. אני לא יכולה להתרכז. אני יכולה לספר לכם בסוגריים שהאבחון הראשון שלי נעשה בגיל 6 וקצת, ורק בגיל 23 אני אובחנתי כסובלת מהפרעת קשב וריכוז. עשיתי משהו כמו 11 אבחונים. אני קצת חריגה בכל הסיפור הזה, אבל זה כבר באמת סיפור אחר. לטובת כל אלה שלא ממש יודעים מה זה הפרעת קשב וריכוז, וקצת קשה להסביר את זה למען האמת. אז אני רוצה לתאר לכם איזושהי סיטואציה על ילד קטן, ביישן, שהוא רק עלה לכיתה א', או לא יודעת מה, ופשוט מגלה שהוא צריך משקפיים. רק אחרי התיכון, סיים תיכון, ואז פתאום מגלים שהוא צריך משקפיים. אז פשוט כל השנים האלה המחברות שלו היו ריקות, כי הוא לא ראה מה כתוב. איזה כשאני חושבת על הסיטואציה הזאת, זה נשמע לי פשוט אבסורד. צריך לעבור כל כך הרבה יועצות ומחנכים ומחנכות ורכזים, ולאף אחד, אף אחד פשוט לא עלה על הדעת שהילד הזה, הילדה הזאת, סובלת מקוצר ראייה. אם נגיד אני מרכזת את ה-12 שנות חינוך האלה, ואני חושבת על כל הסיטואציה שבהם היה אפשר להבין את זה, זה לא נתפס. זה פשוט לא נתפס. נחזור לשאלה ששאלתי, מתי זה מאוחר? לדעתי, מאוחר זה גיל 4. למה אני חושבת שזה גיל 4? כי בטרום חובה ובגן חובה אנחנו מתחילים לפתח איזושהי מודעות עצמית, וברגע שבגן יש איזושהי תדמית של מופרע, של חולמנית, של אני חושבת שזה אצל ילדים הכל משתקף, הם מרגישים את הכל והם חווים את הכל, וזאת בעצם החוויה שהם מקבלים מהסביבה. אחר כך, עם אותם התחושות האלה שהילד או הילדה קיבל מהגננות, אז הוא בעצם עולה לכיתה א'. ואני חושבת שזה לא כך, אין לי כל כך הרבה מה להרחיב, כי זאת חבילה לא כל כך נעימה לפתוח את השנה. אז לא סתם התחלתי לדבר על לימודים והשכלה כשדיברתי על אבחון מוקדם. באופן טבעי הפרעת קשב וריכוז היא מתקשרת ללימודים. ואני רוצה לעצור רגע את הכל ולשאול למה? למה זה אך ורק מתקשר ללימודים? זה נמצא בכל תחומי החיים. אין תחום אחד שאני יכולה להגיד שזה יוצא דופן, שזה לא... אני לא סובלת שם איזשהם סימפטומים כאלה ואחרים של הפרעת קשב וריכוז. נכון, רוב אלה שמאובחנים בגיל מאוחר אז הם נסבלו מדימוי עצמי נמוך בכל מה שנוגע ללימודים. האם רק בלימודים צריך לדעת לקרוא ולכתוב כמו שצריך? אנחנו פשוט גדלנו ואנחנו גדלים להיות מבוגרים לקויי למידה. כי בכל השלב הזה של בניית יסודות אנחנו פשוט חלמנו. לא ראינו מה כתוב על הלוח, אם אני לוקחת את זה חזרה לאותו דימוי שילד עם משקפיים. אז אם מישהי לא יודעת חשבון פשוט, אז איך היא לא תתפוס את עצמה כטיפשה, כמבוגרת, אם הסביבה רואה אותה, היא לא מצליחה לחשב חשבון פשוט. עכשיו, מילא, אולי הסביבה
לא. אולי היא מקבלת את זה. עוד פעם. בחורה שגדלה, והיא לא יודעת חשבון פשוט. איך היא לא תתפוס את עצמה כטיפשה, כמבוגרת, היא לא יודעת חשבון פשוט. אם יש מישהי שלא יודעת חשבון פשוט, איך היא לא תתפוס את עצמה כטיפשה, כמבוגרת? מילא היא, אבל מה הסביבה שלה תגיד? איך הם יגיבו לזה? נרגיש קצת לא מוצאים את עצמנו, נרגיש שאנחנו לא כך יודעים מה המקום שלנו, לאן אנחנו בעצם שייכים. ולפעמים הדימוי העצמי הזה גם יכול להוליד דיכאון וחרדות. זה לא תמיד. יכול להיות שגם לאותם מבוגרים יהיה קושי לנהל את הכספים. יכול להיות שלאותם מבוגרים יהיה קושי לשמור על קשרים בין אישיים. אז הרשימה שנתתי עכשיו זה כמו רשימה של תופעות לוואי של כדור. יש סיכוי שיהיה לכם אחת מתוכה ויש סיכוי שתסבלו מהכל, ואולי אפילו כמה בונוסים שלא כתובים בעלון הצרכן. וזה כמובן שזה לא מחייב. יש תמיד כאלה שיהיו מוקפים בחברים ויש כאלה שתמיד ירצו להיות מרכז העניינים. ויהיו כאלה שתמיד עם בני זוג ולא יהיה להם בכלל איזשהו קושי ליצור קשרים בין אישיים או בניהול כספים או בכל מה שקשור לזה. אין לי דרך להסביר למי שלא מכיר את התחושה מעצמו, כי הוא חווה אותה. כמה מתסכל. אף אחד פשוט לא גילה שיש לכם הפרעת קשב וריכוז. ופתאום כל הדברים מתחילים פתאום להסתדר וליפול למקום. אנחנו אוכלים את עצמנו. כי כל הזמן עסוקים במחשבות של מה היה מה היו מגלים את הפרעת הקשב וריכוז בנקודה הזאת והזאת. אבל מה היה קורה אם בתאריך כזה וכזה, בשעה הזאת והזאת, בצומת T שהייתי בה, הייתי פונה ימינה ולא שמאלה. כל הצער, כשזה נוגע למערכת החינוך ולכל התחומים שבהם היא נוגעת, קצת קשה לי לסמוך שהם ידעו להתמודד עם אנשים שהם יוצאים מהכלל. כי אחרי הכל יש להם איזשהו דירוג משלהם ויש להם שיטות לקטרג מאוד מאוד ברורות. ויש כאלה שלא בהכרח נופלים ויש כאלה שלא בהכרח נופלים לכל התבניות האלה. ומי שלא נופל לתוך אותה משבצת, פשוט לא כך מעניין אותם. מילה קטנה על המבוגרים שבינינו, אלה שלא הגיעו לאוניברסיטה או למכללה, לדעתי הם בדרך כלל יפנו לעסוק באיזשהו מקצוע שקשור עבודה עם הידיים. בגלל שהם לא רצו או לא חשבו שהם יכולים לעסוק ולעשות במשהו אחר. לא יודעת, זה יכול להיות 1001 סיבות, בגלל דימוי עצמי נמוך, בגלל פחד להתמודד עם מוסד לימודי, בגלל שפשוט חסר 12 שנות לימוד. זה באמת יכול להיות מהרבה סיבות. אז אם נדמה למישהו מכם שאתם לא עושים את מה שהיוועדתם, אז תרשו לי להסב את תשומת לבכם לאיזושהי עובדה קטנה. גם בלי שאף אחד יבחן ובלי שאף אחד יסביר למה קשה. ידעתם באיזה סוג של עבודה כדאי לכם לבחור, מה יתאים לכם. אחרי כל העבודה עם הידיים זה משהו שהוא יותר דינמי וזה יותר קל לאנשים עם הפרעת קשב וריכוז לעשות מאשר עבודה משרדית. וגם הסיפוק מיידי ועוד הרבה מאוד דברים שאנחנו עם הפרעת קשב אוהבים. מצטערת אם הסרטון הזה קצת מדכא, אני מצטערת. פעמיים אני מצטערת, מסתברת. אבל זה קצת מבאס. אין דרך אחרת לייפות את המציאות, כי היא כזאת. סמק שלי. אז סבתא שלי תמיד אומרת את מה שאני יודעת אף אחד לא יכול לקחת ממני. ובהקשר שלנו אף אחד לא יכול לשלול מכם את הזכויות להיות מישהו או מישהי. הצחקתי את עצמי. ובהקשר שלנו, אף אחד לא יוכל לשלול מכם את הזכות להיות מישהו או מישהי או משהו.
כי אנחנו לא עומדים בקריטריונים של חברה שמלכתחילה לא סיפקה נותנים הזדמנות שווה. וחברה שמדרגת אנשים לפי ציון ומתגמלת את אלה שמצליחים במלגה או אני לא יודעת מה זה בעצם אומר על כל אחד מאיתנו, שאנחנו לא נופלים לשום איזושהי מלגה. הגענו לאן שהגענו בזכות עצמנו ובזכות התמדה ובזכות נחישות, ואף על פי ערימות וערימות וערימות של קשיים ובירוקרטיות, ואנחנו לא זכינו לתמיכה או חיבוק מאף מוסד, ולא ממש רצו אותנו גם באף מוסד, אבל זה כבר אני אדבר בסרטון אחר. ולמרות שלא זכינו לחיזוק כזה, אנחנו פה, אנחנו חזקים יותר, ואולי גם טיפה יותר מחושלים. אז בנימה אופטימית זאת, אני רוצה שתרגישו באמת חופשיים להגיב או לכתוב, לספר את החוויה שלכם. תירשמו לערוץ שלי גם כשאני אוכל, לא שאני אוכל, שאתם תוכלו להתעדכן כל פעם שאני מעלה סרטון. אני לא עושה את זה מספיק, אני יודעת. אז בסרטון הבא אני אדבר על האקדמיה ועל הלימודים בארץ בכלל, בתור מישהי שיש לה הפרעת קשב וריכוז. יש לי באמת הרבה מאוד הבנות והשגות, ואני מוכרחה להודות שאחת מהסיבות שבגללם אני לא מצלמת סרטונים זה כי אני לא מרגישה שאני נמצאת בתקופה שאני יכולה לחזק. אני מרגישה שאני די מדוכאת על ידי האקדמיה. אז זהו. אז אני מצטערת ששוב הרסתי את הנימה האופטימית של קודם. אז ביי בינתיים.